היום אני אלמד אתכם איך לכבות למישהו את המחשב. נכנסים לרן או הפעלה בעברית, כותבים קמד, לוחצים Enter, אחרי זה כותבים shut down רווח מינוס I, ואז יוצא לכם החלון הזה. פה אתם כותבים את ה-IP, עכשיו אני סתם כותב, ואתם יכולים להוסיף כמה IP, אתם מסיימים אחד, לוחצים Enter, אחרי זה פה, וזה כל המחשבים שאתם רוצים לכבות להם דומה. פה אם אתם רוצים להזהיר אותו 30 שניות לפני, תעשו פה 0 שניות. פה אתם לא צריכים לגעת כלום, פה אתם יכולים לכתוב לו מה שאתם רוצים לפני שזה יתחבא. נגיד סתם אתם לוחצים פה, אוקיי, ועכשיו הוא צריך לטעון, אבל הוא לא כתוב פה שהוא לא יעשה, כתוב גם פה שהוא לא יעשה כלום בגלל שזה לא IP אמיתי. טוב.